האנשים, אני ליאור. כאן אנחנו היום נשחק היום. זה השרת החדש שלי, שאני הולך להקרן בו סדרות. ועכשיו אני הולך להיכנס למקום זה עכשיו ייכנס לי, ואני בפול דיימונד. וואו, what the fuck. אני בפול דיימונד, יש לי חרב דיימונד. אני אפילו לא אקר, יש לי עוד פול דיימונד אחד, יש לי עוד קסדה חזקה מאוד, יש לי בור ויש לי מלא דברים של 13 דיימונד, אבל זה לא משנה, כאילו, זה לא, אני השגתי את כל הדברים האלו. עכשיו ניכנס בחזרה, רוצה לשחק משחק, לגים, סוג של מגה וולס, סוג של אז אני פה סוג של מגה וולס, משהו כזה. וואו, הוא מת, זה מה שכן. כן, אני אשים את זה, את הנשק הזה, את הבור הזאת. אני אשים את הפיקקס הזה. את האוכל הזה. ואני צריך נעליים, אין לי נעליים. מה? יש לי מלא איירון. זה קצר כך. לקחת לך את כל הדברים. כל זה שלי פאקינג מלא. זה דבר מגן. רגע, קדם דיימנד. מעוף ממני. את כל הדברים שלך ביושר. מה? לא רוצה? ככה. טוב, בוא. אפשר? זהו. אתה רוצה? אפשר סופית. מה, השארתי בסופית? שתו מת, מה נגיד לו? מישהו אחר לא היה מביא לו את הדברים שלו. יש לו מזל שהבאתי לו את הדברים שלו. כאילו, את הדברים שלו. פה
כן, הרגע אני מצלם כאילו, ותראו, הוא מת, אבל היה לו מזל. אני אומר לכם, אנשים אחרים לא היו נותנים לו שום דבר. אני נתתי לו מחצית מכל הדברים שלו, אבל לא את הקסדה מדיימנד. כי זה אני רוצה לשמור לי. וגם לא היה לי מגפיים, אז הצערתי מהאיירון שלו. אבל היה לו מזל, מישהו אחר בכלל לא היה נותן לו את הדברים שלו. מישהו אחר היה פשוט לוקח את זה לעצמו וזהו. כן, אז לראות שיש לי די הרבה דברים. נתתי לו את כל הרוב. אני לא מבין עדיין למה יש את כל המגנים האלו אחר כל המגנים האלו. לא הבנתי עדיין למה יש את כל זה. הבוס שלנו טוב מאוד, אני יכול להגיד. הוא חזק מאוד. יכול עכשיו כאילו לסלוב במלא אנשים ולהרוג מלא אנשים. אם היה לי היבט אש, אז היה אפילו עם זה היה אפילו קל יותר. היבט אש, רק עם היבט אש, גם מוריד את החיים וגם שורף אותך. כאילו, חזרתי לצלם, אני אצלם את המין המגרולס כזה, ככה אני קורא לזה. אני לא יכול, אני לא מבין מה הוא עושה. כן, מי יודע מתי התקפו אותנו וזה. וואו. מה באמת? what the f... זה איירון סוורד. שזה לא שווה לקחת. אם הייתי יכול לאנצ'נט. Whoa! What? Ma? Sadness. What? Ma titi. wood. What? מה? נו באמת. לא רציני. בטח לא רציני. What? What? נו באמת. איפה המשגר? מאמין אשכרה שמעתתי. יאללה, בוא נראה. אוקיי, אפשר לעשות את זה. גלג.
אולי יש כאילו אנשים שהולכים למקום, אולי אני אלך איתם. אני רוצה ללכת, יש פה צ'סט, מה יש פה? מיליון דולר. ידעתי שהם מחזומים, היו לוקחים כבר. אוקיי, הרטים מת. הבוס של האדומים מת, אז אפשר כל יכולים להסתער עליהם, ופשוט מה קורה? פשוט הורגים אותם, כי הם לא יעשו ספון. זה ממש טוב. אפשר יכולים, נכון? תביא. תודה רבה. What the fuck? קולטים מה עכשיו קרה? באמת, מה אתם קולטים? אתם קולטים כאילו מה קרה עכשיו? רגע, יש פה אוכל? כמה ארמור יש פה לעזאזל? וואט? צריך אוכל, יש פה אוכל. מקווה שכן. אני חושב שצריכים לעשות פה רספונט. פאק. טוב, אני אומר כאילו, אני אומרת שאלה, למה זה כאן? יאללה, בוא נעשה כאילו חרב דיימנד לכולם. נעשה חרב דיימנד. חרב דיימנד בקטקוץ. נעשה פה עוד. נחזור לספון. נשיג לקשב את הארמור לפני דיימנד מוקסם. יש פה משגר. מעיין.
11 רמות. כמה שנצטרך לכתוב, זה כאילו 11 רמות. אחר כך אני חושבת אחרת וממש ממש טוב. זהו, כאילו, חושבת ממש טוב. כאילו יש פתרון ארמור. זה 11, כ-11, לא, זה 10, לא, זה קצת יותר מדי, כן נעשה 10, וואו, חייב אוכל. יש פה אקס, יופי, יש פה אקס. לא רוצה חרב דיימונד. פעם ראשונה שמישהו אומר לי שהוא לא רוצה חרב דיימונד. What the fuck? פעם ראשונה שמישהו אומר שהוא לא רוצה חרב דיימונד. פעם ראשונה ומישהו אומר לא, אני לא רוצה חרב דיימונד. פאקינג חרב דיימונד. פאקה חרב דיימונד. כאילו 9, כאילו, אני בסוף מלא את העץ ורוד. למה? זה טוב, לא? אני אצלי 9 יקשף לי איתה. 9 יקשף לי ב9 את הסווד. לי ב9 את הסווד. 9 את הסווד. אם אני אשיג 9, לא, כאילו אני אשיג 9, אני אקשב את זה ב9. בקשב את זה ב9. ראשונה ואחרונה, כאילו, אני יכול לשחק בזה שעות, כאילו. 9 בדיוק. אני אעשה את כל התונה שלה. כל תונה עצבית, אני חושב לזה. עכשיו בואו נלך לכזה, ואני צריך קצת אוכל. אולי לא קצת, אולי לא קצת. ברור שלא. מה אני צריך? ככה, טוב. 9. אוקיי. יותר טוב.
אני אלך להשיג את האוכל, זה מה שכן. כי אם לא, אני כבר ברעב. שגם בואו. יש לי 4 לחם, זה מה שכן. יש לי 1. יש לי 4 לחם, לא יש לי. ניקח את האלו, את זה, כן, כדי להביא את זה לשם. יש גם צ'קלס ועוד האיירון סוורד. אני אביא את הסטון סוורדים המקושפים. אסור לי למות, עדיין יש לנו ווידר, כאילו, אם אני מתה אני נאבד לכל הדברים, אבל אסור לי למות, כאילו יש צ'פל מקוספת וגם זה, וגם בואו, זה מה שיהיה. קח קצת סטונספורדים, שם. קח קצת שובלים, כן, היי. צלם, בבקשה לא להיכנס, אני צלם. לאן? אוקיי. בסדר. אמא, אני אולי לא יכול לבוא כי אני במשחק ממש טוב. כי אני במשחק ממש טוב. אם את רואה, יש לי את פול דיימונד. אז תחכה בצילום שנצא כמה דקות, ואז תצלם בשקט. לא, אני... בסדר. מה, איירון ספונד? מה זה? סליחה, אמרתי לאמא שלי שאני אצלם. אוקיי. פה. עכשיו. אוקיי, אין כמעט ארמור, אני אשים פה את הארמור. את הדברים. יש פה, אוקיי, יש פה אחד. ווד פלנקס, יש לנו פול דיימונד מקוסם. אני צריך אוכל ווד. אני צריך לעשות עוד זה. וואו, חממו את זה. חממו את זה, מה יש לכם? חממו את זה, צריכים לחמם פה דברים. נשים את הסטיקס נשים פה קובלסטון אז תאמרו לי אם את אהבת את הסרטון כי אני רוצה לעשות מלא סרטונים כדי פעם לשחק בזה כאילו משחק שאפשר ממש הרבה ליהנות ממנו פה מלא סטון סוורד אבן, סליחה. גם קצת סטיקס. עוד קצת
כי אני רוצה להכין מלא. מלא. וואו! אני דיימון מגופה, מה אתה חושב שאתה? או, ג'י. אאו. אח. בוא נראה. זה חזק. שים את זה. שים את זה. אני אשים. וזה. ואת זה אני אשים. בוא נשים את זה. וואי, שיט, הם הרסו לנו את הזה. בואו נקרא. וואי, יש לנו מלא דברים. אז אם נצטרך אולי עוד 2 צ'סט. לפי המצב שלנו... יש לי פה עוד 2 סטונס. זה שלי. אוקיי. כאילו, אם הייתי פול איירון לא הייתי שורד. כאילו, נתן לי 2-3 מכות, אבל שיש לי צ'לפיס פרוטקשן וגם סאפנס עם החרב, אז הצלחתי להרוג אותו ונשארתי עם זה בשתי לבבות. זה טוב, כאילו. יש פה איירון, נכין סטים, אני אכין סטים. אוקיי, וואי, הצהובים, הווידר שלהם מת. לכן סטים, קצת סטים. לכן 2 זוגות מכנסיים, לא צ'קפלייס. צ'קפלייס יש 8. מה זה 6? לכן קסדה אחת. כך מלא דברים. איפה הטלפורטל? אני יכול להגן פה. יש פה. אוקיי. What? No! לא! קרס לי הסרבר! לא! איזה צ'אנל זה היה?
לא, לא זה הצ'אנל. אולי 104. ראיתי את הקודם, נכון? לא, זה לא זה. נו. כן, אז כאן